אבינו שבשמיים, אנחנו עומדים לך שאתה גילית את עצמך לנחמה בת שלנו, אחות שלנו, אחות במשיח שלנו אנחנו מודים לך, אדון ישוע שאתה עזרת לה לעשות בחירה החשובה ביותר בחיים שלה ועכשיו אנחנו רוצים רק להתפלל שאתה תברך אותה בדרך הזו שהיא תגדל באמונתה ושהיא תביא פרי טוב וכשאתה תסתכל על הדרך שלה שאתה תשמח. שדרכיה, שאנשים אחרים שהם יראו אור שלך. ושהיא תמיד תביא כבוד לשם ישוע המשיח. עכשיו, לפי אמונתך, אנחנו מגבילים אותך בשם ישוע המשיח, כבוד לאב ובן ורוח הקודש. אמן!